שימוש במרקרים של שמן, מרקרים של אקריליק, ומרקרים פרמננטיים מיוחדים כביכול ציורים של גרפיטי, ושמן, שמן, שמן אלבד, אלבדים שאני מותח. השפה הציורית היא כבר מדברת על דברים שאני רוצה לכוון ולהביע. אני משתמש בדימוי כבמה משותפת קודם כל כדי לדבר עם עם הצופה. משהו שמוכר לו גם מהשטח שלו. מכאן אני כבר משבש את כל הדברים. אני כביכול מראה לו את הכל, אבל גם רוצה לפרק לו את הכל. הכל הוא בר חלוף, כאילו הכל יכול להתפורר מהצורה שלו. כשבן אדם מסתכל מקרוב בציור, אז פתאום אזור מוצלל הופך להיות כל מיני חלקיקים מתוכשטים כאלו, וכביכול אולי אפילו ללא תכלית, שהכל צורות וצבעים שכרגע ספציפית מתמזגים לצורה, אבל באותו אופן הם יכולים להתפורר אליהם ולהיעלם. השפה היא יכולה להצביע על זה. אני רוצה להחליף עכשיו ציור, תביא את השני. תחליף אותו, בוא נראה מה קורה, או כשזה מתחלף, תוריד את ההוא. תשמור על הנייר ותוכלי לתמן. רואים את זה, בעריכה זה כמו כזה, צריך לסרטף. זה תלוי כבר? יש הרבה שינוי. תדבר על המעבר הזה, תגיד, החלפתי ציור, זאת אומרת, תכניס פה להקלטה שנבין פתאום מה קרה. לדוגמה. שברק יגיד לך. נטליה, את יכולה לקחת קפה, תהי, תדליקו, יש מים שם? נדלקתי, אבל בספחתי שלא משתמת. עוד טוב, אז בהפסקה אני אדאג במעבר מ... איך נסעתי, עם אוטו או באוטובוס? תראה, אם אנחנו רוצים שיראו את הציור הזה, אז אולי נשים איזושהי פלטה. לא, לא, אחר כך. תראה אותו איך הוא... זה היה קודם? אתה רוצה לצלם אותו לבד ואז אני כאילו זה? לא, לא, לא עכשיו, אחר כך. אם הוא צילם, צילם. במעבר, תודה. כן. אוקיי. כן, שלום. שלום. מה קרה, נימי? בוא נסע. הציור הוחלף. לדוגמה, כשאני דיברתי על ציורים שזה מקום משוחרר אצלי שאני יכול לגלוש למקומות שונים, זה יכול לקרות בגלל דברים קטנים. לציור הזה, למשל, הגעתי, קודם כל לא יצא לי לצייר ציור עגול לפני, וכיוון שבעשייה האחרונה שלי אני משתמש הרבה במין נשיקות צבע של טיובה על הבד, אז משהו בחזרה הזאת של הצורה העגולה, כל הזמן חזר אצלי כמוטיב בראש, והחלטתי יום אחד, אני רוצה לנסות ללכת לעשות ציור, עגול. אז הלכתי, הבאתי לי מסגרת, ולא ידעתי תכלס מה אני אצל. קנית מסגרת? לא, הבד אני מותח. המסגרת עצמה מישהו רק... מישהו הכין אותה? לא, יש מסגרת מוכנה, הוצאתי ממנה את הבד שהיה מתוח עליה, היה מתוח עליה בד, מתחתי בד, הכנתי אותו. ועשיתי ציור. על בד קנוי אני לא עובד, הבדים הם בדים כביכול שלי, שאני מותח אותם ואני מכין אותם. אבל הציור הזה הספציפית כן, מסגרת. את העצים אני לא בונה בהכרח בעצמי. לגיטים. חזרתי עם מסגרת עגולה הביתה, ו... ניסיתי כאילו לחשוב מה אני עושה עם העיגול הזה, כי לא בא לי ללכת רחוק מדי או לנסות עכשיו לקחת את העיגול הזה ולפאר אותו, בא לי איזה מין ניסיון נקודתי. ובמקרה אני לא יודע איך יצא הדבר, אבל
והגיע אליי מול העיניים בשוטטות במחשב מטבע מהשנה הראשונה למרד ברומאים. אז זה היה נראה לי מספיק סמלי כזה בשבילי כמקום מעניין, וגם כמטבע הוא גירה אותי מהבחינה התבליטית שלו, הפיסולית, וזה גם אפשרות לשפה קצת שונה ומשוחרת מציורים אחרים שאני עוסק בהם. ואז במקום הזה גם נורא כיף לי כביכול להזיז את היד שלי בצורה שונה. וככה כביכול נולד הציור הזה. שקל אחד. קצת גדול יותר, והוא עשה לי תכלס חשק לעשות לי אוצר בכל מיני גדלים על הקיר. ועשית? הציור הזה נעשה, הציור הזה נעשה לפני כמה, שבועיים, שלושה. הוא היחיד? הוא היחיד כרגע מהעגולים, כי אני בו בזמן, אני עובד על סדרה של ציורי שמן על נייר, סדרה של ציורי שמן כמו הציור הקודם, וציורים שקשורים גם קצת לקבלה, סמלים, 10 ספירות וכאלה שזה גם בנפרד. אני עובד במקביל על כמה ערוצים. ואז העשייה הזאת בעצם מאפשרת לי לעשות מיזוגים וזיווגים, נקרא לזה, בין העבודות השונות, וככה אני בעצם, בוא נגיד, עושה פור וו לציור שלי, בתוך עצמו. אני מתחרט על הדיבור בהתחלה שחייב להשאיר. אתה לא חייב להשאיר את הציורים.